כוס קפה במסוק זה משהו שעוד לא ראיתי. אני עין, עומד לסיים קורס טייס 182 כטייס מסוקים. אני עין, מסיים קורס 182 כטייס קרב, ואנחנו נראה עכשיו כמה סרטים ונראה כמה הם קרובים למציאות ולמה שאנחנו מכירים באוויר. יאללה, בוא נתחיל. We got him, Mav. He's bugging out and going home. טופגן לא ראיתי. למרות הביזיון. כן, הסקרב שלא ראה טופגן. כן, כולם אומרים את זה. Talk to me, goose. כבר יש מסכה, הייתי שם את על הפנים. לא משאיר אותה פתוחה. בשביל החמצן וכל זה. וגם משקף. אחלה דבר. זה כמו משקפי שמש, רק יש לזה עוד כמה דברים חוץ מהשמש. אבל חבל שהם לא שמו את המסכה. לא יודע איך הם לא רואים אותו. לא, כאילו שתיים ראה אותו, אחד לא ראה אותו. מה שאתה לא רוצה במטוס כזה זה שיתיישב מאחוריך מישהו ויהיה קרוב לך. כאילו, ככה אתה נופל בסוף. זה ממש קרוב, לא? זה כשאתה בא להתקרב למטוס לראות אם יש לו איזה, לא יודע, אם הוא נפגע עם משהו, איזה תקלה או משהו, אז אתה רוצה לפעמים להתקרב ולעזור לו. בגדול הנווטו אחרי למשימה להיות צעד קדימה של האיש צוות שלו, כי האיש צוות שלו עמוס בקשב של הטסה, לראות שהוא לא עושה טעויות. ומבחינת המשימה עצמה, בסוף הרבה מהחימושים הם באחריותו, לנהל את הנתונים שבהם מוציאים אותם, ואת הנקודה שבהם הם פוגעים. המשימה לא יוצאת בלעדיהם, וזה ברור לכולם, הם מפקדים עליה לגמרי, וזהו. עד כה הגיוני. אבל כאילו המסוק ממשיך להסתחרר למרות שכבר לא מרביצים, זה קצת מוזר. לא יודע אם אפשר לעשות זה במסוק, נראה לי שכן, מסוקים של רדבול, אבל לעשות רול במסוק זה אירוע מעניין. פחות יורדים לגובה כזה בערים, ומסוקים לא עולים לענך. זה לא משהו שקורה. כן, טוב. סך הכל סצנה הגיונית חוץ מהקטע של האווירובטיקה. נראה שג'יימס בונד יודע להטיס מסוק ממש טוב. אירוע תפעל יפה. זה כבר רגיוני, מתלה מטען, משהו שעושים גם בחיל. עשית? לא, לא מתעסקים בזה בהכשרה בקורס. ברור שהוא יודע להטיס מסוק, ברור. רוצה שני טייסים? לא, יש מסוקים שיכולים לתפעל אותם רק עם אדם אחד. מסוקים מסוימים צריך שני אנשים לא להטסה, אלא לטיפול חירומים. זאת אומרת, יש דברים שאתה חייב לעשות במהלך חירום שצריך שני אנשי צוות. יש מסוקים שיכולים רק אחד. הנה, זה אתם עושים. זה גובה נמוך. כשאין לנו מחלים כאלה בארץ, לטוס מהם. זה מציאותי. אתה לא נכנס דוך לענן שאתה לא יודע מה יש מתחת. זה קרב אוויר מסוקים. הראשון והאחרון בהיסטוריה. תום קרוז חיה, אין ספק. זה מה שלמדנו מהסרט. India Golf 909 transmitting in the blind guard. Disengage, repeat, disengage! טוב, חוץ מזה זה מטוס נוסעים. כן. נראה הגיוני סך הכל. תמרונים קצת יותר חריפים ממה שמטוס נוסעים עושה. לא יודע אם להתגלגל, פשוט זה מה שהיה מעיף את הטבעים. אבל יכול להיות שזה מה שעובד לה. גם טילים שטסים ליד המטוס ולא מאחוריו. כן. לא, פשוט הרבה טילים רודפים כאילו אחרי החום של המנוע, ואז אם הם טסים ליד המטוס אז זה קצת מוזר, כי אין מנוע שהם מסתכלים עליו. אבל יש כל מיני סוגים של טילים, אני לא יודע מה זה בדיוק. Fighters? Yep, 109's up our starboard. זה מטוס ישן ישן. איפשהו מלחמת העולם השנייה נראה לי. יש לה מוזיאון לדעתי מטוסים כאלה שהם שומרים. זה נגיד לא קורה היום. רק במשחקי מחשב זה אפשר לעשות את זה. זה תכלס מה שהם מתאמנים עליו כל הזמן, אבל בפועל זה לא קורה.
איזה הרמד, איזה כמות. אתה רואה נמוך, לא רואים. קו רקיע. מי שיורד זה מי שטס? האמת שאין לי מושג. בימינו לא, יש הפרדת תאית, יש בן אדם שהוא אחראי על המערכות נשק, בן אדם שאחראי על הטיסה. כשדות נראות די אותו דבר. כוס קפה ממסוק זה משהו שעוד לא ראיתי. לא הגזימו בסרטים ממסוקים, לא הפכו את זה למשהו... לא, לא. תשמע, בסוף הכלי, גם המציאות שלו היא לפנים, אתה מבין? אז לא צריך להגזים. כבר נראה טוב. Can you fly that thing? Not yet. Operator. Tank, I need a pilot program for a B-212 helicopter. Hurry. הלוואי עליי, המקל פה על כל התהליך. הסבה למסוק חדש, ככה מוריד את המידע לראש, צ'יק צ'ק, סיימנו. זה גם אתה יכול להיות מסוקים. אני אקח גם. חלק מהדברים נראים נכון, חלק פחות, אבל בשביל סרטים עושים הרבה. נראה שמישהו שם הבין מה הוא עושה. כן. לפחות קצת. חד משמעי. זה לא רחוק מהמציאות, והרבה פעמים זה היה קלה למציאות. אבל יש כל מיני דברים שמצטלמים יותר טוב ממה שהם באמת, אבל זה תמיד ככה. אז נסלח להם. לשבת בקוקפיט עדיף. זה, התחושה הזאת זה לא בדיוק, זה לא, אי אפשר לקבל את זה מסרט.